נתחיל עם פאנל תקשורת, ICS ל-PTT, מגבים לפארקינג, סוללה לבטרי, לאון, אורות חיצוניים, ברייט, ו-APU נדליק, נפתח את המכסה, לחיצה קצרה, נחכה שידלק. ה-HMD מציג לנו תצוגה, נלחץ על I בשביל להוריד אותו כרגע, בשביל להפריע, ונתחיל עם תהליך הנעה. קונטרול ימני ו-Enter בשביל לראות את הרגעים. נוודא שה-Collective Idle והרגעים באמצע. אוקיי. Anti-Collision נדליק. אורות חיצוניים מצד שמאל ונדליק את מנוע שמאל. זה המפסקים, מפסקים שחוזרים לאמצע. נחץ קליק ימני על המפסק הזה, זה קצרה, ומנוע שמאל ידלק. בין 15% ל-20% NG נוכל להרים את ה-Power Level ל-Idle. נוכל לראות שהמנוע מתחיל לעבוד, זה מהירות רוטור, אפשר להסתכל החוצה והרוטור מתחיל לפעול, להסתובב. נחכה שהמנוע יתייצב ונעבור למנוע ימין. נראה שהוא התייצב, קליק ימני על המפסק הדלקה, סטארט, הדלקת מנוע ימין. אותו דבר, בין 15% ל-20%, נרים את הפאור לבל לאיידל. שכחתי לסגור את הדלת, שלא יש לי רעש. בינתיים נעשה דברים אחרים. Check a new alignment, נלחץ על הכפתור ב-MPD הימני, זה ה-MPD הימני, TSD, זה המפה, ועל util, ונחכה שיהיה לנו alignment, זה יהיה בירוק כשזה יהיה ב-alignment. על הדרך נדליק את הדופלר פה, נוכל לראות שיש דופלר דאטה. CMWS, זה הפאנל הזה, נשים אותו על on. נעשה ARM ו-CMWS, ADI, נעשה נשחרר אותו, ונעשה HMD בורסייט. נדליק את ה-HMD על ידי מחיצה על I, בתאורה נרים את הפריימרי עד הסוף, ובצד שמאל נשים את מסך weapon, נחיצה על WPN, נחיצה על בורסייט, i-heads, ויופיע לנו על הבורסייט את השלושה עיגולים הצהובים. נאשר את ה-line of sight, שזה הצלב באמצע עם הבורסייט, ונלחץ על כפתור בורסייט. אפשר בשלב הזה להוריד את ה-HMD ל-I ולהמשיך עם ההנעה, תהליך ההנעה. אוקיי, בואו נסתכל על PSI, נחזור למסך Engine, Menu, Engine. נוכל לראות שה-PSI נמוך מ-70, אז אפשר להרים את ה-Power Lever ל-Fly. לאט לאט.
שיהיה בפליי, נוכל לוודא את זה עם קונטרול אם אני ואנטר שהאדומים ממש על הלבן. ברגע שהכל יציב, אפשר לראות הכל יציב, 101 RPM, אפשר לכבות את ה-IPU ולסגור את המחסן. וזהו, אנחנו מוכנים להסעה.